אנחנו מכירים הפרדות בין גברים לנשים בצהל, אנחנו יודעים על ההפרדות באוטובוסים. עכשיו קבלו את ההפרדה הבאה. אולי המדהימה מכל, אין יותר מכולת משותפת לבנים ולבנות, בקריאת החינוך שעלבים זה קורה. למה? אלוהים יודע. הסיפור נחשף על ידי יעל פרידמן. פרידמן? פרידזון. פרידזון, סליחה, בוויינט. ואני יצאתי היום לקנות במכולת של הבנים, וגם חדרתי למכולת של הבנות. הנה. אז זהו, שפה לא תפגוש אותה במכולת, אם אתה בן והיא בת. שמענו שפה בחינה רק לבנות יכולות לקנות? זה קורה בקיבוץ הדתי של אבים של היד מודיעין. הרבנים הממונים על הישיבה והאולפנה שבקריית החינוך הודיעו לתלמידים כי אסור להם להשתמש באותה חנות מכולת. אנחנו מאמינים שבגיל ההתבגרות צריכה להיות הפרדה. אנחנו מאמינים לזה. לקנות במכולת ביחד אנחנו מאמינים, כך אנחנו גדלנו. זו תורה של אלפי דורות. אבל אני לא זוכר בתורה שכתוב ולא יקנו איש לצד רעהו במכולת. אנחנו לא נכנסים למה שכתוב. איפה זה כתוב? אני לא נכנסת למכולת. אנחנו דברים על דברים עקרוניים. אנחנו מחנכים להפרדה. מעניין אם זה התחיל בסלב או במן, אבל מתברר שמסורת של דורי דורות אוסרת על קנייה משותפת במכולת. תומתה של בת ישראל הצנועה לא תופשר באגף החלב. מה יקרה עם הקופאית שם? לא יקרה שום דבר. אז היא יכולה לעבוד עם הבנים? אני שואל. אם הרבנים התירו לה, כנראה שהיא יכולה. ואז מה? הרבנים יושבים על מדוכה על כל דבר. מה בן בגיל ההתבגרות הגיע והשתוקק הקופאית, מה יקרה? אני לא יודעת, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. אנחנו לא בוחנים. שאל אותו. נכון. מה קורה שם? שם עובדים רק קופאים בנים? לא. אז מה יקרה אם יגיע בן בגיל ההתבגרות להשתוקק קופאית? אני לא חושבת שזה צודק, ההפרדה הזאת. לא צודק. אני לא בעד. צריך ללמד ילדים, בנים לבנות, איך להתנהל ביחד בחברה. כבר מסכים. בצורה שהיא מכבדת אחד את השני, ואם זה נובע מתוך זה שיש איזושהי קלות ראש או דברים לא נאותים, אפשר לפתור את זה. פה קודם הבנים רק? כן. פה הבנים יותר קרוב, הבנים עושו יותר נוח, אז בנות צריכות לרדת למטה, נכון? טוב, אני דופקים את הבנות. סליחה, זה נשמע לא טוב. ומה אתה אומר על ההחלטה הזאת? לא מעניין אותי, לא קשור לי. לא, סתם, מה אתה כבן אדם, מה אתה חושב? לא, לא קשור. כאיש מאמין, אני רואה שאתה... כאיש מאמין, מה אתה חושב? אני חושבת שאני קורא את באבל. אה, באמת. זה לא עסק, זה לא עסק, זה לא עסק. חבר'ה, באמת, נגמרו הצרות לעם ישראל, זה מה שמצאתם. אז אני מסקרן אותו. אני מסקרן אותו. סטויות, זה סטויות, באמת סטויות. גם זה סטויות, אנחנו עושים את זה, אז זה קורה סטויות. מה אתם חושבים על ההחלטה הזאת? שזה לא בסדר. זה אידיוטי, נכון? כן. למה צריך את זה? למה עשו את זה, אבל? הסבירו לכם למה עשו את זה? כי זה לא תקין. וכך נאמר, אנו מבקשים לתקן תיקון גדול ולהפריד בין מקום הקנייה של הבנים והבנות. מעתה בני הישיבה יקבלו שירות במרכול הישיבה, ובנות האולפנה יקנו במרכולית בקיבוץ של אבים בלבד, כך צובה. עקב חשש ליצירת קשרים לא ראויים בין הצדדים, שהרי ידוע שבמכולת קורים דברים ש... מה בעצם קורה במכולת? לא, לא היה שום דבר. מה, לא, היה יין. זה אני לא יודע. מה, נפגשו לידי חמוצים ואבא לדון? לא חמוצים, אפילו פה בפתח, מה?